אז אחרי שדיברנו על דו-לשוניות, על המתנה שבה ועל החשיבות, נעבור לכמה עקרונות וטיפים מעשיים ופרקטיים איך ליצור סביבה שמעודדת למידת שפה אצל הילדים. חשוב לי להדגיש שזה יכול להיות באנגלית, זה יכול להיות בעברית, או יכול להיות גם בכל שפה אחרת שבה אני בוחרת להשאיר כרגע את השפה אצל הילד. זה בעצם רלוונטי לכל שפה שהיא. אז העיקרון הראשון, אני לא מתקנת את הילד באופן ישיר. אני לא אומרת לילד, לא אומרים ככה, תגיד אחרת. אני פשוט חוזרת על מה שהוא אמר בצורה כינה ונכונה. לדוגמה, הילד אומר לי, אמא, תביא לי 2 עוגיות. אני אגיד לו, אתה רוצה 2 עוגיות? בשמחה, אני אביא לך 2 עוגיות. ואני אחזור על זה בצורה נכונה. הילד כבר ילמד את זה מצוין. מספר 2. אותו עיקרון, כמו העיקרון הראשון, לגבי הרחבת שפה. לדוגמה, הילד שלי נמצא בשלב החד מילי. מה זה השלב החד מילי? שהוא מדבר רק במילה בודדת בכל פעם. לדוגמה, הילד יבוא אליי ויגיד לי, תפוח. אני אגיד לו, אתה רוצה תפוח? תפוח זה טעים. הנה, אני אחתוך לך את התפוח. עכשיו אתה יכול לאכול את התפוח. הוא לומד שאפשר את המילה הבודדת להרחיב, לומר במשפטים שלמים, להתייחס לזה מהיבטים שונים. הוא כבר יבצע את הלמידה מעצמו. ילדים לומדים לפי הדוגמאות שהם שומעים סביבם. לדבר, לדבר, לדבר. כשאני עם הילד, בכל פעולה יומיומית שאני עושה, פשוט לדבר כל הזמן את מה שאני עושה. לדוגמה, אני עכשיו הולכת להכניס כביסה למכונה. הילד מסתכל עליי, ואני אומרת לו, תראה, עכשיו אני מכניסה מכנסיים, והנה חולצה, והנה גרביים. רוצה לעזור לי להכניס את הכביסה? בוא תביא לי את החולצה, בוא תביא לי את הסמלה. תוך כדי אני מלמדת אותו בעצם בגדים. ואז אני אומרת לו, עכשיו צריך שהמכונה תעבוד. בוא נשפוך לבפנים אבקת כביסה. עכשיו נשפוך פנימה מרכך כביסה. רוצה לעזור לי לשפוך? אנחנו עושים את זה ביחד, או שהוא רק צופה וגם. ואז אנחנו צריכים להפעיל את המכונה, צריך ללחוץ פה על הכפתור. תראה, עכשיו המכונה מסתובבת. וואי, אני רואה בפנים את כל הבגדים שהכנסנו פנימה. רואים פה את החולצה, תראה, עכשיו אתם גם נשפכים פנימה הרבה מים. כמה שפה העשרתי בפעולה כל כך פשוטה ויומיומית, שאני בכל מקרה עושה. ובכל מקרה יכול להיות שהילד רואה, וזה יעניין אותו, הוא יתחבר למה שהולך סביבו, וילמד ללמוד מכל הדברים היומיומיים והפשוטים שאנחנו עושים. זה כלי מדהים לפיתוח שפה. עיקרון רביעי ואחרון להיום. זה עיקרון שתקף למגוון רחב יותר של גילאים, מגיל צעיר ועד גיל בוגר. העיקרון הזה מדבר על שיתוף בחוויות. אם אני רוצה שהילד שלי יבוא וישתף אותי בחוויות, אני חייבת לתת לו מודלינג. זה מה שאנחנו לומדים כאן בכל עיקרון. אני חייבת לתת לילד שלי מודלינג איך משתפים בחוויות. ואני אעשה את זה מהדברים היומיומיים הכי פשוטים. אני יכולה לבוא אליו בבוקר ולהגיד לו, אתה לא מבין איזה בסה. אני ממש חייבת את הקפה שלי בבוקר, זה מאפס אותי, זה מרגיע אותי, זה עוזר לי להתחיל ככה את הבוקר בצורה טובה ורגועה. אבל הוצאתי כבר את כל הדברים לקפה, את הכוס, הכפית, הקפה, אז גיליתי שאין חלב. זה ממש בייס אותי. אני ממש התבאסתי לגלות שאין חלב. וממש קשה לי עכשיו לתפקד בגלל שלא שתיתי את הקפה שלי בבוקר. אני פשוט מלמדת אותו לדבר על הרגשות, לדבר על מה שקרה לי, בדברים הכי יומיומיים ופשוטים. זה לא צריך להיות דברים גדולים, אני לא צריכה לשתף את הילד שלי בחוויות שלא מותאמות לגיל שלו, אבל דברים יומיומיים, פשוטים. רציתי לקנות משהו בחנות ולא היה, זה יכול להיות גם דברים שמחים, גם דברים עצובים. חשוב שיהיה את שתיהם, כי אם אני אשתף רק בדברים עצובים, אז הילד כל הזמן ירחם עליי, או יחשוב שצריך לשתף רק בדברים רעים.
רוצה שהילד ישתף גם בדברים טובים. אם אני אשתף רק בדברים טובים, אז הוא לא יבוא וישתף אותי בדברים הקשים יותר שעוברים עליו. ולכן חשוב לתת מודלינג משתי הכיוונים. אבל ברגע שהילד רואה שאני באה ומשתפת אותו בחוויות משלי, הוא כבר ילמד וישתף אותי בחזרה. בהצלחה רבה, וניפגש בסרטון הבא.